מרחב אשכול גליל מזרחי מאופיין בסביבה ייחודית העשירה במשאבי טבע. בשנים האחרונות חלה עלייה משמעותית בהשלכת פסולת בניין בשטחים הפתוחים, בניגוד לחוק. תופעה זו פוגעת בטבע וגורמת לזיהום סביבתי המשפיע על איכות חייהם של התושבים ברשויות האשכול. בהתאם לחוק שמירת הניקיון תשמ"ד 1984, ישנה אכיפה מוגברת לפינוי פסולת בשטחים לא מוסדרים. אשכול גליל מזרחי בשיתוף עם המשרד להגנת הסביבה הפכו את הכל ליותר קל בשבילכם. משפצים, בונים, אנחנו מפנים. שירות ומערך הצבא ופינוי פסולת בניין של אשכול גליל מזרחי יוצא לדרך. הזמינו מכולה דרך אתר האשכול בקלות ויעילות, ותוכלו לקבל הנפקת אישורים לקבלת טופס 4 מהוועדה לתכנון ובנייה. כל סוגי פסולת בניין, גם לשיפוצים קטנים, בלות או מכולות. שירות מבוקר ומפוקח. שירות מתקדם, אטרקטיבי וירוק. טיפול והטמנה באתר מורשה. שירות מלא תחת קורת גג אחת. אשכול גליל מזרחי מאגד 18 רשויות הפועלות יחד לטיוב איכות החיים של התושבים, גם במשמעות של סביבה נקייה יותר, ובמקומות שצריך גם אכיפה משמעותית. יש לנו אחריות משותפת לשמור על האזור היפה הזה של הגליל והגולן. זה הבית שלנו, של כולנו, יחד נשמור על סביבה נקייה. לפרטים והזמנות חייגו